מר מקל ומר גזר, מאת סיגל מגן. כשמר מקל מסתכל על העולם מסביבו, הוא רואה איפה צריך להכות. מי עשה משהו רע? מי לכלך וצריך לנקות? מי רדף, מי פגע, מי לא האמין בעצמו או במישהו אחר? ואז הוא בוחר לומר את דברו בקול רם ביותר. לעומתו, מר גזר בוחר להיות לעזר. הוא תמיד רואה חצי עולם כתום. אם תשאלו אותו אם אתם רעים, הוא יחייך ויאמר, מה פתאום? הוא תמיד יחזק את הצד המואר, האדיב, האוהב, הרגיש. מר גזר תמיד רואה את הטוב בכל ילד, אישה ואיש. הוא מדבר בקול רך, נעים וחם. הוא מחבק, מחזק ומכיל. נעים מאוד להלך בחברתו, בכל שדה ושביל. פגשתי אותם, את שני המרים, פעמים רבות מספור. מר גזר לבוש בצבעים שמחים, מר מקל לבוש בשחור. לא קשה להבדיל ביניהם, יש עוד סימנים מזהים. מר מקל גורם לי לפחוד, עם מר גזר תמיד נעים. מר מקל גורם לי לחשוב שאני ממש לא טובה. עם מר גזר אני מרגישה אהובה, רגועה ושלווה. מר מקל אותי מחווץ. מר גזר גורם לי לצמוח. מתוך תחושה של עוצמה תמיד מתגלה בי עוד כוח. ואתם, האם גם אתם מכירים אנשי מקלות או אנשי גזרים? שימו לב חברים, מי לכם עוזרים ומי מחווץ את לבכם. בחרו בתבונה את האנשים החשובים בחייכם. אני סומכת עליכם.